שלום וברוכים הבאים לנפולת של נמושות, פודקאסט כנשבר הזין, הפעם ממקום כלשהו במרכז הארץ. ברוכים הבאים למחילת הארנב. ממחילת הארנב. הישב ממחילת הארנב, קבלו! אני מוקס, אני מנסה לשכנע את הארנב לרדת מהארץ. היי. איתי יש לנו גם אורחת מיוחדת, גברת פיבי בניש. שלום. היי. שלום לך פיבי בניש. היוש. בדאבוננו אין בירה היום. כי אני נהג תורן. אז יש תה. וקפה, מפינג'ן. מהירות האור של קפה שחור. מהירות האור של קפה שחור. מהירות השחור של הקפה האור. זה היה שנות אור של קפה שחור. שנות אור של קפה שחור. כן. אני לא יודע על מה אתם מדברים. השם של הפרק הקודם, אלוהים אדירים ולבים. אני לא מסומכן על הפרקים, לא מאזין, ואני בכלל לא זוכר מה דיברנו פעם שעברה. יפה מאוד. כלום. מפתיע. כן. מחקתי לחלוטין את מה שקרה שעברה. התחקת. בצורה טוטלית מהזיכרון שלי, ויש סיכוי שאנחנו נדבר על הדברים האלה שוב פעם היום. אני מזהיר את התשובים שלנו, לא עוזרתם. לפני שאנחנו מתחילים כמה נקודות של סדר, דבר ראשון זה ששמעתי שיש אנשים שיש להם פידבק. באמת? אני לא שמעתי את זה. אתה רואה? אתה לא מספר לי כלום. היו אנשים ובאו אליי ואמרו לי, יש לנו פידבק. איך אפשר לשלוח לך פידבק? אז לכל מאזיננו, אם אתם רוצים לשלוח לנו פידבק, אנחנו מאוד מאוד נשמח לשמוע את דעתכם על כל נושא שלא עלה בתוכנית. ואתם מוזמנים לשלוח טוויטר אליי ל-MUX2000, MUX2000. באופן זמני הפרופיל של הארנב סגור, הפרופיל של הארנב יחזור לפעילות, ובשלב זה כזה או אחר. אם אתם לא רוצים לשלוח טוויטר, אני נמצא בג'ימייל באותו כינוי, וגם בבנדקמפ אם בא לכם לשמוע המוזיקה שלי. וגם ביוטיוב אם בא לכם לשמוע איזה פרסום ללא שום כוונות רווח. Shameless self promotion. רק דולר לטרק. אולי נפתח לך ישראבלוג שיוכלו לדבר איתך, לתת לך פידבק. ישראבלוג לברך שבוע. כן, קצת טיפה מוכן. אתם מוזמנים לדף המייספייס שלנו. מייספייס גיאוסיטיז. יאללה, נו, תביא. אוקיי, שמעת שיש נכנסה לשוק הטיסות לברלין חברה חדשה? לא, לא שמעתי, זה חשוב. גרמניה. רואים להם גרמניה? גרמניה איירליינס או משהו כזה. לא ג'רמן ווינגס? לא. לא, גרמניה. לא ג'רמן ווינגס שנתקעו בהר בטיסה לצרפת? לא. לא. גרמניה, הם מציעים טיסות ב-80 יורו לכיוון. זה לא... סליחות. לפעמים אתה יכול למצוא דברים, לפעמים אתה יכול למצוא דברים זולים במקרה וכאלה, אבל אין אף חברה אחרת שנותנת באופן קבוע טיסות סדירות 3 פעמים בשבוע. תשמע, איזי ג'ט נותנים בכמה? יותר. יותר? 80 יורו? בוא נבדוק. לא שבר את השוק, כאילו קצת יותר נמוך. נו, הם תפסו אבל את המשבצת של אייר ברלין שפשטה את הרגל, אז התפנו טיסות סדירות ועטו על זה. איתם באתם לכם? הלוואי, אנחנו למדנו עליהם רק אחרי שכבר הזמנו כרטיסים באפ. אוי. כן. אחרי שאנחנו הזמנו כרטיסים באר ברלין, וברלין פשטה את הרגל ולקחה את הכסף שלנו איתה, אז הזמנו כרטיסים באפ, כי הם החברה היחידה. לא היו טיסות אחרות בתאריכים האלה. לא היו חברות בכלל שעושות ברלין תל אביב חוץ מאפ. בכלל. אין. לא קיים. בישיר או בכלל? בישיר. אני לא עושה קונקשן. כן. אתה יודע שפעם טסתי, קניתי כרטיס באל על ששודח לאפ, ששודח מאפ לישראל. ישראל, וואו. ששודח מישראל לסנדור. שזה? בדיוק. אומייגוד. ועצרנו לתדלוק בדרך מאיפשהו במרכז אירופה, משהו כזה.
בקפריסין. נגמר לכם הדלק בקפריסין? ברמה כזאת, כן. על טיסה, באפ. אם הייתה לנו ברירה? לא הייתה ברירה. לא גבוה. העניין הוא שאנחנו על המטוס, אחרי שהיה עיכוב ביציאה של המטוס, לא ידעו, הייתה תקלה במטוס, כן יצא, לא יוצא, לא יודעים, אנחנו נשים שם בשדה תעופה, עם כל הישראלים, כמו קפצנים, עם כל הישראלים, לידינו משפחת ברידרים סחים מהגיהנום, שאתה לא מבין. מה זה ברידרים? רוצה להסביר לה? Those who breed. בקיצור, זה לא כל משפחה ככה? אז נורא. אלה פשוט חפרו במוח, ובכל מקרה, מחכים, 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 בסוף, סוף סוף התחיל לזוז, עשו לנו יציאת מצרים עד לגייט, כולם הולכים בתור בשביל לצאת החוצה לטרמינל השני, הולכים בשורה כמו עדר, קצון לטיסה, מגיעים, עולים למטוס, ואז יש את הנאום של הקברניט, שלום, ברוכים הבאים, בלה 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 בלה, ואז הוא מסיים ב, ותודה שבחרתם לטוס. כל המטוס שקט, הוא ואני ביחד, לא בחרנו, וזה מהדהד שם. זה היה פרייסלס מומנט לגמרי. גדול. לגמרי. גדול. אם הייתי יודעת שנכנסת את החברה הזאת, גרמניה, היינו חוסכים המון כסף ככה. המון כסף. מה, זה גם הייתה טיסה יקרה? אפ זה חברת לואו קוסט. מה שאומר, לא שהמחירים זולים יותר, אלא שהשירות יותר גרוע. כן. ממש. אז כמה זה עלה? 600 יורו? מה? לפני חמישה. שני אנשים משני כיוון. אוקיי. זאת אומרת 300 יורו, זאת אומרת 150 לכיוון, זה המון. טסתי עם אייר ברלין לפחות 4 פעמים, וכל פעם הייתי בפלצן ביש, לא הייתי צריכה להזמין מזוודה. גם השירות היה מאוד עדיף ונחמד. הם גרמנים. אוי, איזה נאצים. יש נאצים, יש סדר. אורנומוס זין. מה זה? אורנומוס זין. סדר חייב להיות. אורנומוס זין? אורנונג. אורנונג זה סדר. מוס. זה חייב, זין זה להיות. זין זה להיות. להיות זה זין. לגמרי. יש קטע שאם אתה גר בברלין, אז אנשים חושבים שהחיים שלך דבש. זאת אומרת, אתה למשל מתלונן על זה שקר? אתה מתלונן על זה שהשכנים שלך חרות? נאצים? נאצים. או אם אתה מדבר על זה שאין לך כסף לקנות את האקסבוקס שתמיד חלמת עליו. תקנה מילקי! אז מה, חשבתי שהכל שמזון ומרוויחים מהתחת, אז כאילו, מה אתה מעז להתלונן? זה נהיה לי חשוב להבהיר שזה שישראל... זה כל כך גרוע, זה לא אומר שלהיות מחוץ לישראל זה אוטופיה. כן, זה כן. לא. זה שאתה לא בגיהנום לא אומר שאתה בגן עדן. הכל יחסי. הכל יחסי, אבל בכל זאת, יש מקומות טובים ומקומות רעים גם מחוץ לישראל, ויש דברים טובים ודברים גרועים בכל מקום. יש חרות בכל מקום, ויש פסיכים בכל מקום. ולצערנו יש בברלין ישראלים בכל מקום. קפה? למה אנשים מרגישים צורך להרים את כוס הקפה שלהם כשמישהו בא למזוג להם? הבן אדם מעליך, אוקיי? אני בא למזוג לך, אתה מרגיש צורך להרים את הכוס אני אגיע לשני המיקומים האלה. אבל כשאתה מרים את הכוס, כל המערכת נהיית חסרת יציבות בצורת אותה. כל מקפיא התנדנת שם. אתה מכפיא את כמות... משתנים. איך זה נקרא? דרגות החופש. דרגות החופש. שמעתי שיש לכם חוק חדש. יש לנו? מאז שהתנתקתי מהטוויטר, אין לי מוצג מקור בפוליטיקה הישראלית. אז שמעתי אתמול, בדרך חזרה מהשדה תעופה, שיהיה חוק חדש בישראל שלפיו אתה יכול לקבל קנס על ידי זה שהסתכלת על המקום הלא נכון. כן, באוטו. אתה נוהג. אבל אני לא נוהג. זיינת את המערכת. יצא עכשיו הכי רשע מה הוא אומר. אני לגמרי רשע מה אני אומר. מה אני אומר? דרשת לכם.
לכן, ולא לא. נו, בדיוק. כפרת בעיקר. כפרתי בעיקר. רוצה שקט שיניך? הם גם ככה לא מצב טוב. העיקר אומרים שאין עדתה. אין עדתה. אין עדתה. עדתה, לא היה. עדתה. כן, שמעתי על החוק הזה. בתכלס הוא טוב, אוקיי? אני באופן כללי. טוב למי? בעד שאותו בן אדם שמבצע את התמרון של כלי רכב במשקל חצי טון שנוסע במהירות של מעל 100 קמ"ש בין עוד רכבים כאלה, הוא יהיה לגמרי בריכוז על מה שקורה על הכביש. כמו שנהג אופנוע, רוכב אופנוע, הוא בריכוז על מה שקורה על הכביש. אבל אתה מסתכל על לוח המכוונים נגיד, לראות אם נשאר לך דלק. זה שנייה להסתכל למטה, פום. יפה, אז צריך להחליף את כל האנשים האלה באנשים מקצועיים. שינהגו באוטובוסים. קודם כל אתה יודע שצריך להחליף את כולם ברובוטים. עוד לא, אנחנו עוד לא שם. צריך, אמרתי צריך. צריך, אבל הטכנולוגיה עדיין לא כאן. אני ככה בין 5 ל-20 שנה. הטכנולוגיה. לא, יש לי, כמו שאתה יודע, אני מתעסק קצת בעניין, ואני בקשר עם האנשים שמתעסקים בדברים האלה של נהיגה אוטונומית והכל. זה לא עוד שנתיים, זה בין 5 ל-20 שנה. אבל צריך להחליף את כל הנהגים שנוהגים ברכב שלהם בעצמם, צריך להחליף אותם באנשים צייטנים שיושבים בתוך אוטובוס. ויהיה רק בן אדם אחד שיתעסק בנהיגה. לא, אבל הקטע הוא שיש שתי בעיות מאוד גדולות עם הדבר הזה שאני רואה. והאחד זה איך אתה אוכף את זה. אתה תצטרך מצלמה קטנה בתוך האוטו של כל אחד, תסתכל על העיניים שלו 24/7, ויראה שהוא לא מסתכל למקום הלא נכון. אחרת איך תאכוף את זה? אני אומר, מצלמת 100 מגה פיקסל שיושבת על הניידת ומסתכלת על המכוניות שבאות אליה, אז בגלל שזה 100 מגה פיקסל יכולה לראות את הישונים בעיניים של הנהגים שמגיעים. זה בכל מקרה די זוועתי, גם ככה או גם ככה, מבחינת ההפרת פרטיות של הבן אדם. למה? אתה במרחב הציבורי באופן מאוד קטלני. הבעיה שבחרת לנהוג ברכב, הזכות שלך למרחב הפרטי שלך הרבה יותר מוגבלת. אבל הזכות שלך להסתכל לאיפה שאתה רוצה? או אנשים מתייחסים לאוטו שלהם, כאילו זה שלוחה של הסלון שלהם. שזה הגיוני, כי הוא, אתה יודע, יש שם 4 קורסאות, סליחה, 2 קורסאות וספה, נכון? Mm-hmm. ויש שם מערכת בידור, ועוד כל מיני פינוקים. זה נראה קצת כמו סלון, פשוט לא מסתכלים אחד על השני. אתה יכול לטעות ולחשוב שזה סלון, אבל זה לא. כן, אבל תאר לעצמך שיוצא עכשיו חוק, שגם הולכי רגל אסור להם להסתכל נגיד על שוטרים. באופן כללי, אני בעד שיבטלו את השוטרים. אתה מתחמק מהשאלה. וממלא את פיזה כור הסלון. כאילו, זה הפן השני של העניין, שבאמת... ברגע שמתחילים למשטר לך לאיפה מותר לך להסתכל ואסור לך להסתכל, זה שיהיה אסור לך להסתכל איפה שהם לא רוצים שתראה דברים. אז אתה בעצם חוזר לשאלה המקורית של הדמוקרטיה. מה אתה רוצה, חופש או בטיחות, נכון? וכל פעם שהתשובה היא בטיחות, אתה לא מקבל לא את זה ולא את זה. נכון. הפתרון הוא להוציא את העניין החוסר בטיחותי מהמשוואה. ואיך עושים את זה בלי רכבים אוטונומיים? תחבורה ציבורית 24/7. בהצלחה עם זה. בברלין זה עובד. בברלין מותר לך להסתכל גם לצדדים. איזה כיף זה לא לנאום. איזה כיף זה לא לנאום. אתה פה במדינת תל אביב שלך ואני אצלי במדינת ברלין שלי. זה פשוט שיפור באיכות החיים בצורה טוטלית. אני... כל כך הרבה לחץ יורד מהכתפיים, בהיסטריה. יצא לי לשבת ליד הנהג במספר הזדמנויות בחודש האחרון. לא הרבה. אני משתדל להמעיט את כל הנגיעה שלי לרכבים פרטיים, אני משתדל להמעיט. אבל זה יצא לי. זה ממש מלחיץ. זה כמו מלחמה קטנה, זאת אומרת, זה ממש מתאים גם לסגנון החיים הפוסט-טראומטי כאן. כל כזה, בוא נרוויח עוד 2 מטר, ניכנס לפני הבן אדם הבא, בוא נחתוך אותו, לא, הוא לא נתן לי... ואז אתה פוגש אותו ברמזור. ואז אתה פוגש אותו ברמזור, כן. וזה מועצם פי 500 בערך, כשאני אמצא על כלי רכב דו-גלגלי, ואז בערך נראה לי קצב הסעמקים, הוא משהו כמו סעמק ל-50 מטר. כל 50 מטר אתה אומר סעמק, כל 100 מטר אתה אומר, הלוואי שימות, משהו כזה. זה ממש מלחיץ. ואז אתה מפסיק לעשות את זה. פתאום אחרים יפים, אתה הולך ברחוב, אתה שומע מוזיקה, לא אכפת לך מכלום, אתה הולך רגל. רוכב אופניים.
עכשיו, יש בעיה בתל אביב של אופניים חשמליים. באופן כללי יש בעיה בארץ של אופניים חשמליים, נתקעים באנשים בהולכי רגל, לא אכפת להם כלום. שלדעתי, הסיבה שיש כל כך הרבה אופניים חשמליים זה פשוט כי אין שום אלטרנטיבה מלבד אוטו. תחבורה ציבורית כאן חרה, אז אנשים משתמשים במה שיש, מזל שיש טכנולוגיה. ואז רוכבי האופניים, שפעם הם היו מיעוט, יחסית להולכי רגל, היום הצטרפו אליהם גם אופניים חשמליים. והיום אופניים רגילים מתאמרים בהם בצורה לא נורמלית בגלל שהם כאילו נתפסים בו כמקשה אחת יחד עם האופניים החשמליים. ואז אם נגיד אתה מגיע משדרות חן ורוצה להמשיך לרוטשילד, אין לך איך לעשות את הדרך הזאת מלבד על הכביש או על הבימה, לדוגמה. מה שקורה, עומדים שם שוטרים אוהבים שם פשוט ונותנים לכל אחד דוח של 250 שקל על? על זה שנסעת על הבימה. יש שם איזשהו שלט שאסור לרוכבי אופניים לעבור שם? זה לא שיש שלט, אתה צריך, זה עובד על, זה עובד באופט-אין, לא באופט-אוט. אוקיי, אין שם שלט, פשוט אין שביל אופניים, אז מותר לתת לך דוח. לא היית שביל אופניים. אסור לרכב על אופניים שלא על שביל אופניים? בדיוק. נכון. עכשיו, אם אתה על אופניים חשמליים, אפשר להבין. כי אתה יודע, אתה שולט רק במצערת, אתה יכול גם לא להסתכל לאן אתה נוסע, אתה יכול לדרוס ילדים. אם אתה עושה אופניים רגילים, אתה מסתכל לאן אתה נוסע. בשביל זה לא אכפת. אני כבר הספקתי לקבל איזה שני דוחות כאלה. זה לא כאילו יש שביל אופניים כאלה. אין, אבל תמות. יש, אבל הם מקוטעים. אתה לא יכול להגיע מנקודה א' לנקודה ב' על שביל אופניים. הוא לא רציף. רוב השבילים הם מאוד לא רציפים. נגיד עם גבירון, בסדר? אתה נוסע מכיכר רבין עד קצה הדרומי שלו, בסדר? איפשהו באזור הנביאים, יש שם איזה חלק, הוא שביל, נפסק השביל, יש איזשהו בית, ואז השביל ממשיך לעוד 10 מטר, ואז הוא נפסק, ואז הוא ממשיך, ואז הוא נפסק, ככה בערך הזה שלוש פעמים. אז אתה, כאילו, אם אתה רוצה לציית לחוק, אתה צריך לעצור עם האופניים, לרדת עם האופניים, ללכת את ה-10 מטר האלה ברגל, לעלות שוב על האופניים, לנסוע 10 מטר, לרדת עם האופניים. בדיוק, או לרדת לכביש, ב-10 מטר האלה. ולמות, כי בן גבירול זה לא רחוב סבבה. נגיד בגורדון עוד אפשר להבין שאתה תיסע על הכביש, כי זה רחוב שקט כזה ואיטי. אבל אבן גבירון זה אבן גבירון. אבן גבירון, כן, אנשים מתים באבן גבירון. גם על אופנועים. קצר, מדינת ישראל. זה כמו הודו, רק לא. בדרך. בדרך. הדבר היחיד נראה לי, ההבדלים הגדולים בין ישראל להודו זה שבישראל אתה לא יכול לשחד שוטר על עבירה קטנה, רק על עבירה גדולה, ואין מלאריה. כבר. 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 נגיד, אני זוכר שהייתי בהודו מזמן, וראיתי שהוא עוצר נהגים הודים, רוכבי אופנוע כאלה, עושה להם בדיקת אשם, ולכל אחד מאלה שנחשב בבדיקת מזהמים באשם שלו. אוסף איזה בקשיש. אז הוא בא לי להתחיל לכתוב דוח, ולפני שהוא זה, אז הוא מקבל קצת בקשיש, 100-200 רופי. עכשיו, נניח בארץ, שוטר תופס אותך עם האוטו, עושה לך בדיקת, יש לך מחסום, ועושים לך בדיקת גזים באשן. ונגיד ונכשלת. זהו. אתה לא יכול לצאת מזה. יש לי חבר שתפסו אותו למהירות, שללו לו את הרישיון. צריך להוציא את הרישיון מחדש. בגדול, אתה יודע מה הפרוצדורה? מה, תיאוריה, טסט? כן. הבעיה היא שהוא סוכרתי. עכשיו, סוכרתיים, יש בתיאוריה את האופציה שיהיה לך נפילת סוכר תוך כדי נהיגה ולכן צריך לקבל אישור מיוחד מרופא שאתה קשר לנהיגה. אמרו לו שהוא צריך לפנות למרכז הרפואי לבדיקות בדרכים לעבור את הבדיקה הזאת. הוא התקשר, אמרו לו שהתקשרו אליו עד 30 ימי עסקים כדי לקבוע תור. חיכה. אחרי 30 ימי עסקים על הדקה, קיבל טלפון, תור לעוד 60 יום. אחרי 60 יום הוא התייצב ב-8 בבוקר בחיפה, להזכירך, אין לו אוטו. אין לו איך לנהוג. הוא היה צריך לצאת באיזה 4-5 בבוקר מהבית. כן. כן. הגיע לשם, הסתבר שבאותו יום הרופא לא היה או משהו לא יודע, קיצר יקבעו לו תור חדש, ידברו אותו על עוד 30 ימי עסקים לקבוע תור. אחרי 6 חודשים, הוא התייצב שם ב-8 בבוקר, שמים אותו למבדק פסיכוטכני כזה, ששואלים אותך 2,000 שאלות, חלקן חוזרות על עצמן, עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם, שלא קשורות בשיט לנהיגה בשום כיוון. חלקן אפילו מאוד אישיות ומשפילות. 4 שעות, מבחן כזה. הוא אומר, הגעתי ב-8 בבוקר, המבחן היה 4 שעות, סיימתי ב-12, ב-4 אחרי הצהריים אני נכנס לראות פסיכולוג.
בחיפה. הוא שם כל היום, מרות עצבים ו... לקח עם חופש מיוחד מהעבודה בשביל זה, פעמיים כבר. פעמיים. הוא נכנס לחדר של הפסיכולוג, הפסיכולוג לא מסתכל בעיניים. מעביר טפסים, חותם, מעביר טפסים, חותם, נותן לו בטופס שלו לחדר. זהו? סיוט. וואו, אבל לפחות קיבל את הרישיון בסדר? כן. אחרי 7 חודשים שמטרטרים אותו תחת. יאללה. וזה למה אין לי רישיון מוקסים. אין לך רישיון? אני סוכרתי. היא לא רוצה לעבוד את הפרוצדורה. עכשיו לא לקוח לעבוד כל הפרוצדורה הזאת. אין לה צדים. וואו. וזה גם עולה כסף. אז כל הסיוט הזה הוא אדם צריך לשלם 900 שקל. כן, זה המחיר של הרישיון הזה. שמעת שיש עכשיו כנס לאנשים שמשתמשים בתעודת זהות הביומטרית שלהם? מה זה? כן, אידיוטים חכמים. מסתבר שבערך חצי מהתעודת זהות הביומטרית שהם הנפיקו, הם הנפיקו כשהם פגות תוקף. אם אתה משתמש בהם, זה כנס של 500 שקל לשימוש בתעודת פגת תוקף. אז מה אתה אמור לעשות? לחטוף כנס? לא. אם אתה יודע, אתה הולך להוציא את התעודה מחדש. אה, בחינם. אני צריך לחדש ב-2019. כאמת את הדרכון אני צריך לחדש בטח בסוף 18. זה כבר קרוב. ב-2019 אני אהיה כבר לקראת לחדש את הדרכון הגרמני שלי. מה קורה עם זה? חדשות. אגב, בואו נשמע את המשך. תקציר הפרקים הקודמים. כן. אני מנסה להוציא תעודת תושבות בגרמניה. הלכתי לפה, הלכתי לשם. פעם אחרונה, פעם לפני האחרונה שהיינו שם, הלכנו אני ופיבי, ביקשנו בשבילי אישור תושבות. אולי אין בעיה, אנחנו רואים פה שעשית קורס בגרמנית, זה יפה מאוד, זה עומד לזכותך, ואנחנו זה. אבל מה אנחנו רואים שיש לך פה... עניינים במשטרה. עניינים במשטרה? מה הסיפור פה? אז אני אומר, כן, יש לי איזו שכנה שהיא קצת נאצית. אמרת להם שהיא נאצית? אמרתי להם שהיא עושה לי בעיות כי אני יהודי. אה, וואו. באמת? זה מה שהיא עושה? זה בגלל שאתה יהודי? היא שונאת את כולם, יש לי הרגשה. אבל התירוץ שלה, שזה נוגע אליי, זה כן יהודי. השכנה הפולניה שלנו, היא קוראת פולניה מלוכלכת, זה לא... אז דיברתי לנו, היא עושה לנו בעיות כי זה... ואין לנו מה לעשות בקשר לזה. אז הוא אמר, טוב, אנחנו צריך לדבר במשטרה, אנחנו צריך לדבר, ואני נכנס לסרטים. עברתי בתל השכנים שלנו, ואמרתי להם, אם יהיה צורך, אני אולי אוכל לבקש מכם... לחתום על איזושהי הצהרה, שאתם יודעים שזה באמת האישה הזאת היא פסיכית, ושהיא עושה צרות לכל השכונה, ואולי זה יעזור לי. דיברתי עם הבתים שלי, שכידוע הם סוכני חרש, של המשטרה הסודית. מה זה? הם שוטרים. הם שוטרים, אבל אני חושב שהם קצת... ששוטרים זה סיפור הכיסוי שלהם. אני לא סיפרתי לך את זה בעבר. זה חדש לגמרי. בוא נגיד את ככה, הם שוטרים... זה השכנים שלך? לא, הבעל הבית שלך. הם שניהם שוטרים. שזה כבר מוזר. הם שוטרים גרמניים, אוקיי? בן ובן, בת ובת, בת ובת, בן ובת. בן ובת. אוקיי. הם בן ובת. אוקיי. לכאורה לפחות. הם מבקשים את הדואר שמפנה לקונסוליה הרוסית בברלין. פשי. הם הכתובת שלהם במוסקבה, אבל כל פעם שהם מתקשר אליהם הם שומעים בדובאי. זה מעניין. מעניין. אז דיברתי איתם, סיפרתי להם שזה הולך לעשות לי בעיות, הבעל הוא כזה, תן לי את הפרטי. של האישה. אני אטפל בזה. של המטורפת. כן. ואז הגענו שוב למשרד הזרים בשבילי הפעם, והוא החליט לשאול, כאילו, מה קורה? כי אנחנו מחכים לקבל מכתב מהם, לזימון, לתור, משהו, ולא קיבלנו, והוא רוצה לשאול, מה קורה עם זה? הבחורה פותחת המחשב היא מסתכלת, ואז הוא שאל אותה על העניינים עם המשטרה וזה. איזה עניינים עם המשטרה? על מה אתה מדבר? אני לא רואה. פוף. פוף, פוף. ג'ינקס. נעלם. היה ואני. היה. נגוז. הוא לא יכול לעשות לכת כבר, הכל מוסיע על דרך. נגוז. או, מדובאי. אני רוצה דרכון אמיתי. דרכון אמיתי. נו, אז מה הדבר הבא שקורה של הדקות? אני אמור לקבל זימון בדואר לפגישה. אני צריך להביא לפגישה חוזה שכירות וחוזה עבודה ואישור עבודה עדכני ומשכורות וכל מיני נעליים. יאללה. אבל לפיבי לא נותנים זונות. פיבי לא יודעת גרמנית.
פיבי צריכה ללמוד גרמנית. פיבי סנגד גרמנית. בסדר, מה זה קשור? לא תמיד עושים כל מה שרוצים. הדבר הזה פשוט לא נקלט לי במוח. וואלה. מסתרב, מסתונת את זה, מתאבת את זה, מה תעשה לי? קח אותי למשטרה? משטרה רוסית. אוי לא, אני צריך ללמוד גם רוסית. רגע, אז אתה מקבל תושבות ואת לא מקבל תושבות? כך נראה. ואז מתי אתם יכולים לחזור לזרחים? אז לא, תהיה לי ויזת, מה שנקרא, ויזת איחוד משפחות, כי אנחנו נשואים. מתי קבלת דרכון? אזרחות זה אחרי 8 שנים בכל מקרה. אחרי 8 שנים של מגורים? באיזה שנה הגעת? 14? 15? 14, עד סוף 14. עוד 5 שנים. אוטוטו, מעבר לפינה. תשמע, כמעט חצי. זה לא הולך ברגל. רגע, אתה צריך להיות בגרמניה עוד 5 שנים. כן, אין לעבור מדינה למקום שמדברים אנגלית נגיד. לא, אין מקום שמדברים אנגלית באירופה עכשיו. לונדון? לונדון זה לא אירופה, זה ברקזיט. זה ברקזיט. נגמר הקטע. אני אקח את זה אנווי. עכשיו, כל אירופה זה רק שפות מוזרות. להיות נווד דיגיטלי זה מה זה אחלה? אני מה זה מתכנן את זה? כך שמעתי, יש הרבה מאוד אנשים שעושים את זה בזמן האחרון. זה אחלה דבר. אני חושב אבל שלהיות נווד דיגיטלי עם אזרחות גרמנית זה יותר טוב מה שלהיות נווד דיגיטלי עם אזרחות ישראלית. לא משנה איפה אתה יושב. לא נראה לי שזה כזה הבדל. כן? כי ברגע שאתה כבר התנתקת מהצורך הפיזי להיות במקום מסוים, אתה יודע, חוקי המס שישימו עליך הם חוקי המס של המדינה שממנה יצאת. כאילו נווד דיגיטלי מאופן היותו נווד דיגיטלי הוא עצמאי. אתה צריך איפה לשלם מס. חוץ מזה, מה אכפת למדינה שבה אתה יושב, תאילנד, גרמניה, מוזמביק, פרו, שאתה עושה כסף שנכנס בצורה בינלאומית מכאן לשם? לא יודע, באופן כללי נראה לי שאנשים מסתכלים על הדרכון שלך, לא? אני לא יודע מה יותר טוב, גרמני או ישראלי או אמריקאי, כשאתה תייר. כי בתכלס אתה תייר. נגיד, אם אתה נווד דיגיטלי ואתה יושב בפרו, אז אתה תייר. תלוי כמה אתה אוהב לזוז. אתה יודע שאם אני הייתי נווד דיגיטלי, זה ממש הייתי לוקח לפטופ, נוסע על איזה פיסטים, תיישב ולא זז זמן יותר. כן, כי אתה צריך, אתה לא יכול להיות באמת תייר. תייר נייח. הרעיון של הנוודות דיגיטלית בא לי כשהייתי בעוד לפני איזה שנה, למרות שדיברו אותי על זה עוד לפני, ואז פגשתי שם איזשהו מעצב UX נראה לי, וכאילו הוא התחיל לדבר איתי על זה שיש לו כוחות, והוא מתכוון לחזור לארץ, ואז הוא חזור להודו בחזרה, עם לפטופ ופשוט לקבל שם עבודות, ושכר דירה זה גרושים. אבל אתה לא יכול באמת לזוז, כי אתה צריך באמת לבצע עבודה. אתה לא יכול להיות נווד דיגיטלי שבאמת כל יום זז, אתה חייב להישאר שבועות באותו מקום, אחרת לא ייכנס כסף. אבל יש הבדל בין להישאר שבוע, שבועיים, שלושה במקום מסוים ואז לעבור, שזה אני חושב מה שרוב האנשים חושבים עליו כשהם חושבים על להיות נווד דיגיטלי, לבין להישאר באותו מקום שנים. אתה לא יכול להישאר באותו מקום שנים. לא משנה מה אתה חושב לגבי זה. כי הודו, לדוגמה, בין המקומות הכי ידידותיים לתייר, מבחינת חוקי ויזה, עדיין אתה חייב אחרי חצי שנה לצאת. אתה לא יכול לעשות זה על ויזה תיירות. אתה חייב לצאת אחרי חצי שנה. על ויזה תיירות. על ויזה תיירות. אבל יכול להיות שיש ויזות אחרות. אתה לא רוצה להיכנס לפינה הזאת, לא עם הודים. ובטח שלא עם שום מדינה אתה לא רוצה להתחיל לדווח להם למה אתה נמצא שם ואתה מאיפה מגיע הכסף שלך. כל אתה עושה כסף ומוציא אחר כך בכספומט פשוט כסף, נגיד אתה יושב בהודו, אבל יש לך לקוחות ישראלים, והם מזרימים לך כסף לתוך בנק ישראלי, אז לממשל ההודי לא אכפת. אבל ברגע שאתה מתחיל להסדיר את זה שאתה יושב שם שנים כי אתה עובד באיזשהו ביזנס בינלאומי, אני כבר רואה את הפקיד ההודי מחליף צבעים ונותן לך דקליין ככה לדרכון יפה. אבל את תקחי את הכרית. תקחי את הכרית. יש פה קרי. קחי עוד אחת. עוד אחת? שיהיה לך נוח. עושים את הראש. אתם תדברו, אני אתרדם? תסלחו לי, אני פשוט עייפה ממש. בסדר. סורי. לילה טוב. זה לא נראה לי טוב.
כך קשה לקפוץ פעם וחצי שנה לגבול הנפאלי לעשות 24 שעות מהצד השני של הגבול. דבר ראשון, זה לוקח איזה שבוע וחצי, שבועיים עד שאתה מחדש, כי אתה עובר, מגיע לפוקר או לקטמנדו, או לצורך העניין לסרי לנקה או לבנקוק, לא משנה, ואז אתה צריך להגיע לשגרירות עד שאתה מריץ כל המסמכולוגיה, ואז יש לך עוד שבוע לחכות עד שהם חוזרים לך תשובה, ואז, תלוי כמה פעמים כבר עשית את זה, כל פעם שאתה עושה את זה, הסיכוי שלך לקבל תשובה שלילית עולה, בסדר? לא, הם פעם אהבו, בהודו ספציפית, הם פעם אין להם, לא הייתה להם בעיה, נראה לי שהתלוננו על האנשי חבד שהיו יושבים בדרמסלה או בדלי במשך שנים, וכל פעם עושים את הטרק הזה. אז ספציפית והיום... ישראלים יש להם בעיה? לא. אז אני שמעתי על העניין הזה, אני לא יודע אם זה בגלל ישראלים או לא, ואז הם החליטו שמותר לך לעשות את העניין הזה, רק כל פעמיים כאלה אתה צריך תקופת צינון של איזה חצי שנה או שנה. אני לא יודע אם זה באמת קורה, כי זה עוד אי אפשר לדעת באמת מה קורה. מדי פעם זה עובד, מדי פעם זה לא עובד, אבל אני אומר גם במדינות אחרות. נגיד באוסטרליה, נכנס, מקבל 3 חודשים, אתה יוצא, שפה נכנס, מקבל 3 חודשים, נראה לי אחרי כמה פעמים, אז אומרים לך, טוב די. אתה לא חושב שנים באותו מקום. הדבר הכי חשוב, כשאתה יוצא, אתה אף פעם לא רוצה לקחת את הצ'אנס, ושכשאתה תרצה לחזור, לא יתנו לך לחזור, ואז כל הרכוש השארת שם. אז כל פעם שאתה עושה את הפליפ-לופ הזה, אתה לוקח הכל. כל תקופה כזאת מצומצמת לשלושה חודשים, בנוודות דיגיטלית. אתה זוכר מה קרה לי כשאני ניסיתי לעבור את הגבול לנפאל ולחזור? לא, אני לא נראה שאני... לא סיפרת לך את הסיפור הזה? לא, בוא, ספר לנו סיפור. אז ככה, אני הייתי חצי שנה בהודו, רציתי לעשות עוד חצי שנה, הייתי צריך לעבור את הגבול לנפאל ולחזור. לקחתי את התיק הקטן שלי, שמתי בו כמה מסמכים. עליתי לרכבת לכיוון הגבול, תוך איזה 3 שעות או 4 שעות אני חושב הייתי שם, התייצבתי למעבר הגבול. אני אומר לאיש, בוא תחתום לי בפספורט, אני צריך לחזור הביתה. הוא אומר לי, לא, אתה צריך לעבור לפחות 24 שעות להיות שם, לבקש את האישור, וזה כל הדברים שלי שאמרת. אני אומר לו, מה, אבל אני בבתי עם כל הדברים שלי, יש לי רק את התיק הקטן עליי, אין לי פה כסף להישאר לו יותר מדי, אין לי פה דברים. אז הוא אומר לי, מה אתה רוצה שאני אעשה? אז הוא אומר, בוא נזכור את זה עד מהאירופי. זה עבר? ככה קיבלת חידוש דרכון? כאילו יצאת לצד הנפאלי וחזרת לצד ההודי ואז זה מה שקרה? יצאתי לצד הנפאלי מטר. חזרתי חזרה, קיבלתי את החתימה בדרכון וחזרתי הביתה באותו יום. וואו וואו. אז זהו, אתה מבין? זה היה לפני שההודים עשו את השידור שאמרתי לך. היום זה לא היה עובד. היום זה לא היה עובד? היום זה לא היה עובד. מה, היום בהודו לכל אחד יש טלפון. יש טלפון עם וייפיי לפעמים. זה לא כמו אז שאתה יודע, הכל בניירות ואף אחד לא יודע מימין או שמאלה. יש אקאונטביליטי. יש אקאונטביליטי. יש אקאונטביליטי, יש מחשבים. עוד הוא כבר, זה לא מה שהיה פעם. שכח מזה, זה נגמר. שום דבר כבר לא מה שהיה פעם. בסדר, זה לא אותו ספציפית, אתה יודע. אני יודע שאתה אלרגי לחתולים. מאוד. אבל אתה לא אנטי חתולים באופן כללי. לא, אני מאוד אוהב חתולים. מרחוק. מה עם חתולי רחוב? מפחידים קצת. כן? בסדר. כי בנסיעה הזאת לישראל, אתם שמתי לב כמה חסר לי בברלין לראות חתולי רחוב? כי אין. אין בברלין חתולי רחוב. אתה אוהב חתולי רחוב? לא ידעתי שאני עם חתולי רחוב עד עכשיו. פתאום שמתי לב שכאילו, אתה הולך ברחוב ורואה חתול. כן. זה נחמד. כן, זה נחמד. ויש שם מישהו. כן. כן. כי חתול זה סוג של מישהו. כן, זה חבר טוב שלי תמיד אומר כמה כיף לשבת כמה אנשים ביחד ואחד מהאנשים הוא חתול. אז מה, הם עשו שם זה? מחנות השמדה של חתולים? אני לא יודע מה קרה. הם הצליחו לשלט על זה איכשהו. אני לא, אתה יודע, לא רוצה לדעת איך עשו את הנקניקייה הספציפית הזאת. אין לי בעיה עם הנקניקייה הספציפית הזאת עשויה מחתול. אתה יודע, זה טעים, זה טעים. זה מזין, זה מזין. אבל זה קצת. סטרילי מדי. מה? כן. רגע, במקומות אחרים עם הטמפרטורה שיש שם, נגיד בדנמרק, באמסטרדם, פראג, יש חתולים? אני לא יודע, לא הייתי. אבל אני בטוח שכאילו, אני מכיר חתולים. ראיתי אחד, שניים. חייתי עם אחד, שניים. הם לא חיים במינוס. הם לא חיים במינוס, אבל הם מוצאים את המקומות החמים. הם מוצאים את המקומות, הם יודעים איפה להיות. לי הם עושים למות. כן, רק שאתה נושם אותם. לא, גם כשהם מתחככים באור. כן? כן. לא עושה לי טוב, כל העניין הזה.
הנושא הבא? ביטקוין. כן, זה הנושא הבא? זה הנושא הבא, תקשיב, ביטקוין. אתה יודע מה קרה ביממה האחרונה? נכון עכשיו, כבר איזה כמה חודשים אנחנו כל יום שומעים שביטקוין עלה בצורה מטורפת. כל יום הוא עולה במשהו כמו $500 במחיר שלו. זה אתה יודע? קודם כל זה לא עניין לינארית אקספוננציאלית, אז כל יום הוא... אני לא יודע. גדל באיזה 5% כזה. הוא הגיע עד לפני כמה ימים לסביב $17,000. נכון. 75 אלף שקל לביט. בסדר? וביממה האחרונה הוא נפל ב-$4,000. עכשיו, חם מתנו. וזה אכפת לנו כי? לא, זה סתם, אתה יודע, אני לא קניתי ביטקוין. גם אני לא מחזיק. כן. אבל אי אפשר לדעת מה יקרה. אם אתה מאמין שהוא יחזור לסורו, אז עכשיו זה הזמן לקנות. יש מצב שאתה תעשה עכשיו עם מלא כסף מצד שני. יכול להיות שאתה קונה עכשיו, אתה מתפס את הכסף, הלך הכסף. אני שונא את החרזה. אין לי כוח לזה. היי. לא רוצה מה שאתה יודעת אלה. תקשיב. מה? נווד דיגיטלי אמיתי, צריך שיהיה לו כסף. כן. זו אחלה דבר, זאת כסף. כמו שאתה יודע לתכנת. צריך לדעת במה להשקיע. אני הייתי בייעוץ, שזה דרך יפה להגיד פרסום של חברת הביטוח שעובדת עם החברה שמעסיקה אותי. הם ניסו למכור לי איזשהו מוצר ביטוח שלהם. אני יושב שם ואני חושב כאילו, אני לא יודע אם תהיה גרמניה עוד 30 שנה, אני לא יודע אם יהיה כסף עוד 30 שנה. אני די בטוח שהעסקה לא יהיה, וביטוח יהיה משהו מאוד שונה ממשהו היום. נכון, אבל מה שאתה יכול להיות די בטוח זה... שלמעט מקרים מיוחדים שנפרט אותם עוד מעט, לדברים האלה יש נטייה לשמר את הקיים. יכול להיות שימצאו פתרונות חדשים לאנשים, אתה יודע, שנכנסים לשוק, כל האלה שעוברים מגיל 18. יש איזושהי בעיה כלכלית מסוימת בעולם עכשיו, אבל זה בוודאות יהיה פחות טוב ממה שהיה לך לפני. עיקרון הרוע הביטוחי, בסדר? ככל שאתה מתחיל אותו יותר מאוחר, ככה אתה יותר נדפק. העיקרון הזה ימשיך. זאת אומרת, אולי ימצאו פתרונות כדי שאותם מיליארדים חדשים של אנשים יהיה להם איזשהו יכולת להתקיים אחרי שהם יצאו את גיל הפרישה. אבל זה בטוח יהיה פתרון שפחות טוב מהפתרון שיש לאנשים שעכשיו עושים ביטוח. אוקיי? שהוא הרבה פחות טוב מהפתרון שהיה לאנשים שהתחילו את הביטוח לפני 20 שנה. אוקיי? מה זה גיל פרישה? שנייה. למישהו שבן 18 עכשיו, הוא כנראה לא יזדקן יותר. למה? בחיים. מה, אנחנו נורא סינגולריות? כבר עשינו אסקלציה לשם? לא, אבל כאילו, זקנה זה משהו שהוא ייפטר עד שמי שהיום בן 18 יגיע לגיל 60. למה? זה מה שחשבו גם לפני 50 שנה, זה קרה? לפני 50 שנה לא היו מחקרים שעושים אותם היום. אל תדאג, יהיו עוד מחקרים. אתם מאוד פסימי. קצת. זוכר שאמרתי לך קודם, למעט מקרים מיוחדים שאנחנו מדבר עליהם בהמשך. אוקיי. אוקיי, אז פה מגיע חלק המעניין. זאת אומרת, אם המצב נשאר כמו שהוא, בסדר? ככל שאתה לא משקיע בביטוח, בפנסיה וכאלה, המצב שלך כשאתה תזדקן יהיה יותר ויותר גרוע. בסדר? זה ודאי. למעט מקרים מיוחדים. לדוגמה, מלחמה שכולם מתים. בסדר? לא כולם, אבל אתה יודע, המון. ואז כאילו פתאום כל הקרפים נטרפים. זה אפשרות אחת. אפשרות שנייה זה כאילו קריסה כלכלית של כל המדינה. אז גם, אתה יודע, אי אפשר לדעת אם תהיה גרמניה או ישראל שיתמוך בך. אבל אז גם כל שאר הדברים שיש לך בעולם ילכו פייפן. אז אתה לא רוצה להשקיע בלהמר על הסיטואציה הזאת. בוא נסתכל אחורה, מתי הפעם אחרי הדבר כזה קרה? הפעם האחרונה שהיה כזה בלגן היה השפל הכלכלי בסוף שנות ה-20, ומלחמת העולם השנייה. מאז זה הכל היה אירועים נקודתיים ומוגבלים שלא טרפו את הכללים. הרבה מאוד מדדים אנחנו עכשיו נמצאים בדיוק איפה שהיינו ממש לפני הקריסה של אז. אבל אתה אומר שאני פסימי. אני באמת חושב שהרבה מההנחות שאנחנו עובדים לפיהן, אנחנו נראה אותן נשברות בעתיד הלא רחוק. וביטוח זה אחד מהדברים האלה. צודק לגמרי, אבל בסיטואציה הזאת, לא רק ההנחות יישברו, גם אתה תישבר. אז אתה יכול להגיד, אוקיי, אני יכול לשאול אותך באותה צורה, למה אתה משקיע בלפתח את התושבות הגרמנית שלך, כי מחר אנחנו כולנו נמות, נכון? אני לא אמרתי לרגע שאנחנו כולנו נמות. סביר להניח שאם תהיה עכשיו מלחמה כוללת באירופה, האנשים הראשונים שיועמדו אל הקיר, זה יהיו המהגרים.
אני דווקא הגעתי לגרמניה כי אני חושב שמכל העולם שם יהיה פחות או יותר יציב דווקא. יכול להיות. אפשרות. כי אתה יודע, אפשרות שבגרמניה יהיה גרוע, אפשרות שבישראל יהיה גרוע, אפשרות שבארצות הברית יהיה גרוע, אפשרות שבכל המקומות האלה יהיה גרוע. זה הימור. זה הימור, בסדר, אתה צריך לעשות הימור מושכל. לא, אני לא חושב שאתה יכול. אתה יכול לעשות הימור מושכל, זה בדיעבד. אתה לא יכול לדעת. אני יכול לדעת שכמה שגרוע שם שלא יהיה, לא יהיה גרוע, כמו שיהיה גרוע פה. באופן כללי, אני נראה לי שיותר ויותר מסתמן שכאילו להשקיע בביטוח זכר של דבר, כי פשוט חברות הביטוח פשוט ייקחו את זה. זאת אומרת, בין שם כאילו יהיה את המקבילה של הלאמת הכספים כשאני אגמר להם כסף. פשוט לא תקבל את הכסף. אני לגמרי בפגישה הזאת, קיבלתי ממנו את הרגשה שהוא בא אליי ואומר לי, תן לי את הכסף שלך. כן. ואתה לא תראה אותו. מה אני מקבל בתמורה? אל תדאג, עוד 30 שנה נראה. כן, כשעושים לך את הפגישות בישראל, בישראל זה לא כמו גרמנים, גרמנים סומכים על המערכת הסוציאלית שלהם, אז אומרים לך, יהיה בסדר, בישראל הוא נותנים לך את כל הפרטים, אוקיי? היהיה בסדר שלהם זה לשפוך עליך כמויות מידע מטורפות, כדי שתגיד לו, אוקיי, אז מה שאתה אומר שיהיה בסדר, נכון? לא היו חסרים לי מספרים, שלא תמיד אותי לדעת, היו המון מספרים. כן. לא שהבנתי אותם, אבל... בדיוק, זאת השיטה שלהם. הם שופכים עליך דאטה כדי שתגיד, אוקיי, בסדר, נכון? אבל סביר להניח שאתה לא תראה את הכסף הזה בחזרה. עכשיו, השאלה מה יקרה בעוד 30-40 שנה כשתצא לפנסיה כלשהי? לא, שאני לא... שוב, אני לא מאמין שכשאני אגיע לגיל הזה, אז פנסיה יהיה דבר. אוקיי, תחשוב שנייה להורים שלך. ההורים שלי בפנסיה. יפה. ההורים שלך היו צעירים כשהייתה מלחמת יום כיפור, והם חשבו שעוד שנה, שנתיים לא תהיה כאן מדינה. והם עדיין עשו פנסיה. זאת הייתה תקופה אחרת. לא, היה יותר גרוע. הסוף שמה נראה הרבה יותר ויזיבילי. עכשיו, מה שאני אומר זה ככה. מצד אחד אני אומר, אל תסמוך על חברות הביטוח. מצד שני אני אומר, כן, אתה צריך איכשהו לשריין לך איזשהו מקור הכנסה לאחרי שתצא לפנסיה. אחרת, נדפקת. כאילו, תעשה את זה איכשהו, לאו דווקא בעזרתו של סוכן הביטוח שלך. מצד שני, אם אתה לא יודע לעשות את זה, אולי כן שווה לך להאמין לסוכן הביטוח שלך, כי אחרת אתה פשוט תמצא את עצמך, אתה יודע, על קצבת זקנה. אתה יודע כמה זה קצבת זקנה בישראל? קוטג'? קצת פחות מ-3,000 שקל בחודש. זהו. שני גבי קוטג'. לא כל השכר דירה. אולי כשאני אצא לפנסיה אני אפוך להיות נווד דיגיטלי. כן, כן. אני בטוח זה יעבוד. כן. אני לא יודע. תשמע, זה די נוח לגור באותו מקום כל הזמן. אני לא יודע כאילו כמה זה יבוא לי בטוב. להיות באמת נווד דיגיטלי. מצד אחד, נווד דיגיטלי זה כל הזמן להיות במעבר דירה. מצד שני, אין לך הרבה רכוש בדירה הזאת שלך. כן. כל הרכוש שלך נכנס לתוך 65 ליטר. ניסיון לדירה. אבל כשכל הרכוש שלך, אתה חייב להכניס אותו תוך 65 ליטר, אז דבר ראשון זה לא כזה קשה. דבר שני, זה דורש ממך כל שבועיים שלושה לוותר על דברים. זה דווקא יתרון. אני זוכר שכשהייתי בהודו, הייתי קונה ספרים, והייתי מקבל ספרים מחברים, והייתי מוצא ספרים, ותמיד הייתי קורא אותם, ומשאיר אותם על המדף בגסט האוס, כשאני עובד. משאיר אותם לבוא אחריי. זה מאוד נחמד. אני הפסקתי לקרוא ספרים. אני התחלתי לשמוע אודיובוקים, מה שעשה לי טוב דווקא. אודיובוקים ופודקאסטים. שמעת על הדבר הזה פודקאסטים? שמעתי על פודקאסטים, כן. יש איזה שניים ש... שני פולניות זקנות שיושבים ומקטרים על החיים בפודקאסט. מדברים על ביטוח. איך קוראים להם? נמושת של... נפולות. נמושת של נפולות, כן. אנחנו עוד מעט נסגור 3 שנים בבית שלנו. הבית ליד האגם? כן. זה אגם יש לכם שם, וואי וואי. אחרי 4 שנים, יפוג לנו החוזה. ואז שכר דירה עולה? כל עבודה שלא, אבל הבתים שלנו אמרו שיש סיכוי קטן. האלה עם הקג"ב, כן? כן. כן. קטן אבל קיים, שהם יוצאו את הבית שלנו חזר. אז מה תעשו? צריך לעבור דירה. לאן? אני לא יודע, אבל קנינו כל כך הרבה דברים ב3 שנים האלה. זה שני סמי טריילרים על בליינד שאנחנו נצטרך בשבילה ולכל אחר. אתה יודע מה אני למדתי בעבוד שנתיים? נו. יש שירות שהוא לא רק הובלה, אלא גם מעריזה ופריקה. כסף קונה לך הכל. ושמעתי שבברלין עושים יופי כסף והמחיה עולה גרושים. הם פשוט באים לבית שלך, כמו שהוא, אורזים הכל, שמים הכל בתוך מסעית, באים לבית החדש, פותחים הכל,
הכל נראה בדיוק אותו דבר. בסדר? רק בבית חדש. כל מה שצריך זה לשלם מלא כסף. נו? לא תעשה את זה? תכלס. כן? אם זה עולה 2,000 יורו, תעשה את זה? כרגע קשה לי לחשוב על זה. אבל כשהגיע הזמן, רק בשביל השקט הנפשי, אני אמצא מאיפה לגרד את 2,000 יורו. אתה רואה? טק טק, נגמור. אבל האמת, לא יודע, מעבר דירה זה סוג של אירוע מזכה. מה, בגלל שיש לך הזדמנות לזרוק את כל החרא מהבית? כן. כי אתה חייב להרוז אותו איכשהו, במשהו. ואז כאילו אתה נפטר ממלא דברים שלא עוברים איתך. ואז אתה כאילו מגיע לבית חדש ריק. לעומת זאת, כשהגעתי לכאן, דירה הזאת, אז זה היה כזה מעכשיו לעכשיו, לא יודע למה לחצתי את עצמי, הייתי יכול לא לחצת את עצמי. ופשוט לקחתי את הכל, לקחתי מלא ארגזים עצומים, ענקיים, פשוט לקחתי את הכל וזרקתי אותו לתוך הארגזים. בלי סדר. בלי סדר, ולקח איזה בין חצי שנה לשנתיים לפרוק את הארגזים האלה. כולל בירוקרטיה, כן? כולל מכתבים מהבנק. היום נראה לי אם אני אעבור דירה זה לא יקח. חושך. כולם ישנים. רק שמשון ויובב. נורא חשוך עכשיו בברלין. וואלה? נורא חשוך. טוב, מה ציפית? השמש שוקעת ב3:30 אחר הצהריים, אם היא זורחת ב8. כשאני אומר שוקעת, אני מתכוון, דל אור האחרון נעלם ב3:30 אחר הצהריים. היא אף לא ממש עולה מעל האופק, היא מצצה כזה. רואה מה הולך בברלין, היא אומרת, לא נראה לי קטע הזה. זה הסבל מאוד מוזר, מה שאתה אמר. למה? כן, זה באמת. לא הגיוני. היא אף לא עולה מעבר לאיזה 10 מעלות מעל האופק. וואו. כשיש שמש, זה נראה כמו שקיע כל הזמן. כן. כי אתה, זה, אני מתכוון ברמה הקלינית, זה לא מביא לך לדיכאון כשאתה לא רואה שמש? אני מסתדר עם זה, פיבי פחות, אבל אני הבנתי שיש איזשהו קטע במדינות הסקנדינביות, יש אפילו איזו מילה בדנית שמתארת ספציפית את זה, איזו אסטרטגיה להילחם בדקענות של החושך. ששם רצית להעביר אותי? מילה הזאת, שנייה, תן לי לגגל את זה. גגל את המילה, אחמד. טוב, אין שום סיכוי שאני מצליח לבטא את זה, תנסה אתה. הייגליג. הייגליג? הייגליג. יש לך כפתור שם או של סאונד? הייגליג. זה שוב? הייגליג. הייגליג. זה מדכא אפילו לשמוע את זה. המילה הזאת, התרגום המילולי שלה לאנגלית זה קוזי. אוקיי. אם הייתי צריך לתרגם אותה לעברית, הייתי מתרגם אותה בתור זולה או סבבה. אבל המשמעות הספציפית של הבדנית זה כשחברים מפגשים לשבת מסביב לאש, הם נכוסים בסמיכות עם השקעות חמים לקרוא ולשחק משחקי קופסה. נשמע טוב. או פטריות, או לעשות פטריות. או לעשות פטריות. כן. נראה לי שבימי קדם זה היה לעשות פטריות. גזי האלה הם את כל האלים הנורדים האלה. הם עושים מלא פטריות שם בסקנדינביה. יש לי הרגש שקראת יותר מדי אסטריקס ואובליקס. כולם עושים פטריות. לא, פטריות זה יותר קטע של צפון אירופה. אוקיי. מזרח תיכון זה יותר חשיש, נכון? דרום אירופה זה יותר יין, נכון? כל תרבות והפסיכואקטיבי שלה. הבנתי. אז ויקינגים זה פטריות. כל הוויקינגים, קלטים וכאלה. תראה את האירים, כל הלפרקונים שלהם. אני זוכר שהיה לי איזה חבר שסיפר שהיה בווילס, והם יום אחד פשוט הלכו לתוך שדה פטריות הלוסנוגניות. והם גרו שם בבית, בתוך שדה של הפטריות הלוסנוגניות. זה כמה חודשים די לוסנוגנים. אתה לא היית מתחיל לראות לפרקונים במצב כזה? הייתי. יפה, קוזי. קוזי. כן. אז זה גם האסטרטגיה שלי פחות או יותר בחורף. lean into it, מה שנקרא. אתה עושה עצמך את הכוס שוקו שלך, מתקרבה לך בשמיכה. חשוב מאוד לשים איזשהו מקור אש פתוחה. פתוחה לבכות בה. יש לכם אח? אין לנו אח. אנחנו עושים נרות. נראה לי שבבית הבא שלכם, זאת אומרת, גם ככה תשארו בנורדיה. לא בנורדיה, בכפר. כן. אז הגיע הזמן שתעברו לבית עם אח מבוערת. אני לא אתנגד לזה. כן, ואז אתה יודע, תביא בולי עץ. תקנה גרוזן. נכון. ואז את תוכל אפילו להסתובב עם חולצה משובצת. בסספנדרס. כן. עם הגרוזן שלך ככה על הכתף. I'm a lumberjack and I'm more, כן. כשגרנו בכפר סבא, במהלך החורף, הייתי שם על הטלוויזיה
הגדולה שהייתה לנו בסלון, פשוט בלופ סרטון יוטיוב של 10 שעות רצוף של אף מבוערת. נראה לי שאנחנו צריכים ביוטיוב של הפוד הזה, אנחנו צריכים את הסרטון הזה של האש, האח המבוערת. אני בטוח שיש לו זכויות יוצרים, ולכן אני אמצא שכן עם האח מבוערת ומבקש ממנו לצלם את האח שלו. זה 5 דקות. כן. כן. רמצים וגיצים. יש לנו כמה כאלה, יש לנו כמה אחים עבור בשכונה. כן. לא, אבל הקטע שאני חושב לבהות לתוך האש, זה מאוד מעורר את הבלוט, את ההצטובל בצורה טובה לאיך שהדקות שיש אשכרה שמש בחוץ. אני חושב שיש לזה אפקט דומה. זה אולי הוויטמין D הוא לא כמו שיכול היה להיות, אבל קצת דופמין וסרוטונין וכל אלה עושים קצת שמח. הם בוגים באש. אנחנו בעד דופמין. שמנו שיר באמצע הפודקאסט. נכון. קיבלתי פידבק שזה אומנם שיר מאוד יפה, אבל הוא קוטע את הזרימה של פודקאסט, מפריע להקשבה. וואלה. אז מאחר והבטחתי שהפודקאסט הזה יבוא עם צ'יפס עם זה, אני אשים אותו הפעם בסוף. יאללה. אז אני אשים פה את השיר שלי צ'יפס עם זה שאתה כל כך אוהב. אפשר עם השיר גם צ'יפס? אפשר. עם זה? הבנתי. כן, אני בדקתי. אני רוצה שוקולד וניל, תות בננה, בטיח, פיסטוק ורום. אני רוצה את כל הדוכן לקחת ושלא ישאר לך פה כלום. אני רוצה לאכול כל היום, לטחון ולטחון ולהישאר פאקינג רזה. וכן תודה ששאלת, אני רוצה צ'יפס עם זה. אני רוצה זונה במיטה, אישה במטבח, וכוס קטן שמותקן במקלחת. אני רוצה שכל הבנות היפות יהיו פה לידי ולקטו לי את התחת. אני רוצה שכל החיים אוכל להישאר פה וללטף לך את החזה. אז מה את עומדת? אז איזי את התחת. אני רוצה צ'יפס עם זה. אני רוצה לחיות לפחות עד גיל 120,000. אני רוצה שיהיו לי אריה וקוף טוב, נמלים קרש, חתול וגם כלב. אני רוצה לעולם לא לחלות, תמיד לבלות ושנהיה בשלום זה עם זה. עכשיו תסתום את הפה, אמרת לך שאני רוצה צ'יפס עם זה. צ'יפס עם זה. אני רוצה אהבה אמיתית, חברות איכותית וחברה לאורך הדרך. אני רוצה לא לבכות לעולם בנשיקה בחינם על המכה שבדרך. אני רוצה שכולם יצאו מגדרם לתת לי כתף, אבל לא חשבתי שצריך לבקש, תביאו לי עכשיו מיד צ'יפס עם זה. אני רוצה שכולם כולל כולם ילכו ויעזבו אותי בשקט. כל הברברת המבורברת המטורפת הזאת משגעת לי את השכל. אני רוצה שכולכם תיעלמו לאיזה שבוע כזה, אבל לפני שאתם הולכים רק דבר אחרון, צ'יפס עם זה. אני רוצה שכולם יפסיקו לשאול מה אני רוצה להיות. אני רוצה רק לחיות את החיים עד הסוף ולא לחטוף עוד מכות. אני רוצה את הכל כאן ועכשיו, ולא משנה לי אם זה בלתי אפשרי. אמרתי לכם אני רוצה צ'יפס עם זה.